ילד מכין בסלון שיעורי בהיסטוריה, הוא לא שומע צלצול פעמון. בא בשעה שהתונה פולשת לטרויה, אבא נכנס עם קופסת הוגיות ואיתו אמא לאבא סודות על האוזן לוחשת, ילד שומע קטעים בשיחה, ואלכסנדר מוקדון יש את חצי היבשת, אבא אומר שחצי המשכורת הלכה. בתוך הדפים של הזמן שעבר אנשים נגמרים ברגע אחד, אימפריות נופלות, אבא מרגיע, אמא עכשיו משיבה בחיוך, חייל האימפריה נקצה היבשת מגיע, ילד נרדם וחולם על קרבות שהיו ויהיו, ובתוך הדפים של הזמן שעבר אנשים נגמרים ברגע אחד, אימפריות אנשים נגמרים ברגע אחד, אימפריות נופלות.